היי חברים, מה הסיבה לכך שהקרב זוהר תחת אור אולטרה סגול בצורה כזאת, והאם ישנם עוד בעלי חיים שזוהרים ככה? האם בעלי החיים יכולים להסתדר בלי אור השמש? שמי רפאל יפרח ואני רוצה להזמין אתכם לפעילות יוצאת דופן ומיוחדת בחג החנוכה שכל כולה קשורה לאור, בה תוכלו להכיר ולהבין מדוע הקרבים זוהרים ככה, האם ישנם בעלי חיים שיכולים להסתדר גם בלי השמש בכלל ובלי אור, וכמה חשוב ולמה הלטאות יוצאות כל בוקר ומתחרדנות בשמש, ועוד הרבה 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 עובדות שתכירו על העולם הנסתר הזה של הזוחלים והחרקים אצלנו בחג החנוכה. מחכים לכם, שיהיה לכם חג שמח.